תקיפת חיל האוויר אמש ברצועה הייתה שונה לעומת התקיפות הקודמות. גם הודעת צהל על התקיפה הייתה חריגה. מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו תשתית טרור מרכזית ברצועת עזה, נכתב. צהל ימשיך לנקוט את כל האמצעים שברשותו, מעל ומתחת לקרקע, לסיכול ניסיונות הפגיעה. בשילוב השתיקה בצד העזתי, הערכה היא כי היעד שהותקף הוא מנהרת טרור. הגיע הזמן להפסיק לחפור מנהרות ולייצר טילים. והגיע הזמן לחשוב על עתידם של ילדי עזה, תושבי עזה. אם אכן מדובר במנהרה, היא מצטרפת לשתיים האחרות שכבר הושמדו בחודשים האחרונים. אני לא יודע מה בדיוק צהל הפגיז, וזה לא כל כך מעניין אותי. מה שחשוב לי, שיתנו לי את הביטחון לקהילה, ושהקהילה הזאת תוכל להמשיך ולהתקיים. 29 ימים עברו מאז הכרזת טראמפ על ירושלים, בירת ישראל. זו בלי ספק התקופה המתוחה ביותר מאז צוק איתן, עם ירי של יותר מ-40 רקטות בתוך פחות מחודש. עד אמש צהל תקף בעיקר עמדות חמאס. אני לא מכיר פעם אחת שצהל פעל ותקף שלא מטרה שהיא מטרת טרור, או מתקן ייצור, או אמל"ח, או מפקדה. ההודעה הלילה נעדרה גם כל התייחסות לחמאס ולאחריות שלו לירי מעזה, כפי שהיה בעבר. וזה מצטרף גם להערכה שהירי לעבר הטקס לזכרו של אורון שאול בסוף השבוע היה ירי מדויק שביצע הג'יהאד האיסלאמי. הירי בסוף שבוע האחרון בוצע על ידי ג'יהאד האיסלאמי. אנחנו יודעים מי בדיוק עומד מאחורי הירי הזה. גם כל הפצמרים שנורו על ישראל היו פצמרים מתוצרת איראן, ולכן אנחנו נעשה כל מה שדרוש על מנת למנוע את התופעה הזאת. מישהו אחראי, זה לא הג'יהאד האיסלאמי וזה לא הסלפים ולא אף אחד, זה החמאס. החמאס צריך לקחת עצמו בידיים, לדעת שיש לו דבר אחד עכשיו, לעצור את הירי הזה, בגלל שאחרת הוא יכול להפסיד, והתושבים בעזה יכולים להפסיד את כל מה שהם התחילו להרוויח בשלוש שנים אחרי המלחמה. בתוך כך הבוקר הודיעו בצבא כי המשטרה הצבאית החוקרת החלה בחקירת נסיבות מותו של איברהים אבו תוריה, הפלסטיני שהפך לסמל. הסיבה לחקירה היא הפערים הגדולים בין הגרסה הפלסטינית, שלפי הדוח רפואי קבע שאבו תוריה מת מירי צהל ועדי ראייה טענו כך, לבין מה שעלה בתחקירים הצבאיים, שככל הנראה הוא כלל לא נפגע מירי צהל. לקראת סוף השבוע, התושבים בדרום כנראה מקווים שרק מזג האוויר הסוער ישאיר אותם בבתים, ולא האיום הביטחוני.